שלום לכם, ערב טוב. חיכינו לגשם והנה הוא כאן סוף סוף, והוא הביא איתו הרבה הצפות בכל רחבי הארץ. תראו את התמונות, אורכי תחבורה ראשיים בשרון, בנהריה ובבני ברק נחסמו לתנועה, באשקלון קרס חלק מהכביש, ילדים פונו מגן ילדים בשרון. מיד על הסערה הזאת ועל התשתיות של המדינה שלנו, יום אחד של גשם, ואנחנו בקרייסס, יהיה איתנו ראש עיריית הרצליה בהמשך. הבליים גיים, משחק האשמות בין כחול לבן לליכוד ומשחקי הכוח, דוחפים אותנו לבחירות רביעיות, אנחנו נרחיב בעניין הזה. נהיה גם עם עורכת דינו של יונתן פולארד רגע לפני שהוא צפוי לשוב ארצה. בין השאר נדבר איתה על הידיעות לפיהן פולארד מתכוון להצטרף לפוליטיקה הישראלית. תושבים באשקלון מתלוננים היום על הקאות, כאבי ראש ובחילות שנובעות ככל הנראה מדליפת דלק באזור. מנכ"לית איגוד ערים אשקלון תהיה איתנו, נדבר איתה גם על ההצפות בעיר. וגם סיפור מרגש, תלמידי חינוך מיוחד בתיכון בפתח תקווה, בשיר מיוחד על שוויון וערבות הדדית, שיר שכל אחד מהם לקח חלק. ואנחנו פותחים עם מזג האוויר. נחום מליק, חזאי מטאוטק איתנו, שלום. שלום שרה, ערב טוב. ערב טוב, בוא נדבר במספרים, כמה רטוב היה? כן, ירדו היום כמויות גשם באמת מדהימות. הכמות של 100 מילימטרים ויותר לא נרשמה רק בנקודה אחת היום, אלא במספר אזורים בארץ. מעל 100 מילימטרים באזור אשקלון, מעל 100 מילימטרים באזורים הצפונים של תל אביב, באזור השרון, הרצליה, הוד השרון, רעננה, כפר סבא, כמויות אדירות של גשם, ועכשיו גם הערב אנחנו שומעים על כמויות גשם מאוד גדולות באזור נהריה, עם הצפות בנהריה, כך שבהחלט מערכת מרשימה ביותר עם כמויות גשם מדהימות. כמה זה חריג? אנחנו מכירים אירועי גשם קיצוניים בתחילת עונת הגשמים בארץ. זה אירוע שהוא קיצוני אמנם, אירועים כאלה אנחנו מכירים מהעבר, אבל אנחנו עדיין צריכים לסכם את המערכת, היא רק מסתיימת עכשיו, אבל אירועים של 100 מילימטרים ויותר או 150 מילימטרים ויותר בתוך יממה, הם אירועים מאוד חריגים, הם קורים בארץ אחת ללא מעט שנים, לעתים די רחוקות, אבל שוב, זה אירועים שיכולים לקרות. כן, יכולים, ורשויות, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, אמורות להיות מוכנות לכך. מה צפוי לנו בהמשך השבוע הזה, סוף השבוע ושבוע הבא? כן, אז אנחנו למעשה עכשיו בשעות הקרובות, הערב והלילה, המערכת הזאת תלך ותחלש בהדרגה. מחר, יום שישי, אנחנו נהיה עם מזג אוויר הרבה יותר, פחות סוער, הרבה עננים יהיו בשמיים, עדיין צפויים לרדת גשמים מקומיים בצפון ובמרכז, בשעות הבוקר באזור החוף, בשעות הצהריים אולי באזורים הפנימיים של הארץ, עדיין יהיה יחסית קריר מהרגיל, עדיין יש חשש לשיטפונות במדבר יהודה. בשבת יהיה עוד שיפור מסוים, הגשמים ילכו ויעשו עוד יותר מקומיים ופחות באזורים נרחבים בארץ, אבל עדיין צפוי גשם מקומי, יהיה עלייה קלה בטמפרטורות, ובתחילת שבוע הבא כנראה אנחנו עם הפוגה לגמרי בגשמים, כן. יומיים לפחות ללא גשם. אנחנו צריכים את חוני של ימינו שיגיד רוצים גשמי ברכה, לא גשמי זעף ולא גשמים קלים מדי, גשמים שימלאו את הבארות. תודה רבה לך. תודה, אנחנו מעלים. תודה. תודה. אנחנו עכשיו לתקלה שקורית עכשיו בבורסה בישראל. אחת ההשערות שמדובר במתקפת סייבר. מצטרף אלינו ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, שלום. כן, ערב טוב. הבורסה מכחישה, היא טוענת שלא מדובר בסייבר, מדובר בתקלה באחד השרתים, אבל בהחלט מדובר בתקלה חמורה. בסביבות 3:30 היום המדדים קופצים, מדד תל אביב 35 פתאום מזנק ואז חוזר לרמה שלו, ופתאום מחירי הניירות מתאפסים וחוזרים לרמתם בתחילת היום. באמת בלבול גדול, אירוע חריג ש... איך אומרים, זקני הבורסה טוענים שלא ראו כזה דבר. רשות ניירות ערך, יושב ראש רשות ניירות ערך פונה ממש עכשיו לבורסה ודורשת הסברים, דורשת תחקיר מקיף ומסקנות ברורות. מה קורה בפועל? כלומר, המסחר נעצר, אני מבינה, נכון?
המסחר לא נעצר, בבורסה טוענים שהמסחר המשיך רגיל, ולא רק שזה, הם טוענים גם שהפקודות שעוברו למסחר בוצעו במחירים הנכונים. הבעיה הייתה כנראה באחד השרתים של הבורסה שהעביר מחירים לא נכונים לחברי הבורסה, משם כמובן זה עובר לציבור. זאת אומרת, הם טוענים שהבעיה הייתה במערכת הדיווח, אבל מערכת המסחר עבדה רגיל. אני דיברתי בשעה האחרונה עם גורמים בכירים גם בחברות הציבוריות, בחברות ניהול התיקים, באיגודים שלהם, לא רוצים כל כך להתראיין עדיין באופן רשמי. כן. כולם אומרים, בואו נחכה לתחקיר של הבורסה, בואו נחכה ונראה מה היה שם. כרגע אני חייב להגיד שחוץ מהתקשורת שבאמת מדברת על זה, כי זה באמת אירוע מאוד חמור, בקרב חברות ניהול התיקים, בקרב המשקיעים, את לא רואה התרעמות, את לא רואה איזשהו כעס. בסך הכל רוצים לראות באמת מה קרה, ומה שחוששים ממנו, אני חושב, יותר מהכל, ואת זה שמעתי גם בשעה האחרונה. תראה, 45 מיליארד שקלים יצאו מהבורסה בפברואר-מרץ, בירידות הגדולות של תחילת הקורונה, של הגל הראשון. כן. רק 15 מיליארד חזרו, 30 מיליארד לא חזרו. אנשים אומרים שהבורסה תפעל בשקיפות, אנחנו צריכים את אמון הציבור בבורסה, אנחנו צריכים שהציבור יחזור לבורסה, חייבים פה לבדוק ולהגיד בשקיפות מלאה מה קרה פה. טוב, אז אתה כמובן תמשיך ותעקוב, ואם יהיו התפתחויות נוספות נשמע ממך. ארז צדוק, תודה רבה לך. בהחלט, תודה רבה. אנחנו עכשיו לבחירות, שאם לא יקרה נס, כך זה נראה, הולכות להתקיים ממש בקרוב. משחק האשמות בין הליכוד לכחול לבן. מי אשם בכך שמדרדרים לבחירות? כל אחד אומר, אני לא רוצה, אבל אין ברירה. בואו נראה מה נתניהו אמר היום בבוקר. הנה. אם אנחנו נראה גישה אחרת מכיוונה של כחול לבן ושיתוף פעולה, ושיתוף פעולה במקום ממשלה בתוך ממשלה, אני חושב שנוכל להמשיך לעבוד יחד. אם לא, אני חושב שכל אחד מבין שזה מוביל לצערי לבחירות. מצטרף אלינו הלל ביטון רוזן, הכתב המדיני פוליטי שלנו. שלום. שלום, שלום, שר. אז יקרה נס? זה יכול עוד לייצר? תראי, אני לא יודע אם יקרה נס, אבל מה שבטוח זה שבפוליטיקה הישראלית כבר ראינו הרבה דברים קורים. ששום דבר לא בטוח. מה שבטוח זה לא בטוח. כן, זאת ממש לא קלישאה. אם באוגוסט האחרון באמת זה היה נראה שאנחנו הולכים לבחירות, ובאמת ממש רגעים קודם לכן, נתניהו וגנץ סוגרים בפגישה בארבע עיניים את הדברים, אז גם הפעם זה יכול לקרות. הפעם יש את האמירה של בגץ, שלמעשה ככה רומזת שהיא לא תאפשר עוד חוק לדחיית תקציב, כך שזה לא עומד על הפרק. כרגע יש בעצם שני נתיבים. או שהליכוד יתקפלו, מה שבטוח לא יקרה, או שכחול לבן לבסוף כן יסכימו להעביר תקציב רק לשנת 2020, וסביב חודש פברואר להעביר תקציב ל-21. בוא נסביר, המחלוקת הטיפשית, תסלח לי שאני מוסיפה בסוגריים, היא על חודש אחד. כלומר, מבחינת כחול לבן זה בסדר אם בינואר יהיה תקציב, ומבחינת הליכוד בפברואר. זה כל הסיפור. על ההסכמה הזאת, או מי יגיד את המילה האחרונה, יכול להיות שכל מדינת ישראל תלך לבחירות. גם בסופו של דבר, הליכוד, אם תהיה פשרה כזאת, יכול מאוד להיות שזה יהיה, שנתניהו יגיד, אוקיי, אני אבקש משר האוצר, שיבקש מהבחירים במשרד שלו, לעשות את זה בינואר במקום בפברואר. זאת כן פשרה שיכולה להיות, אבל בסופו של דבר, מדובר בעוד משהו שכחול לבן נתנו אותו כאמירה, שלא יעשו בשום פנים ואופן, יעבירו בטוח תקציב בשנת 20 גם ל-21, ובעצם יחליש אותם יותר מה שהם חלשים כיום, אבל יכול לקרב אותם עוד צעד לכיוון הרוטציה שעדיין בני גנץ מאמין בה, למרות שהוא היחיד במערכת הפוליטית שמאמין בה. לא רק, אנחנו שומעים גם אמירות, למשל של יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר, שאומר, כן, אנחנו מחויבים לרוטציה. נכון, הוא אומר היום באמת בריאיון מול חבר הכנסת איתן גינסבורג, שהוא יושב ראש סיעת כחול לבן, שאנחנו עדיין נכונים לקיים את ההסכם במלואו. הוא אומר את זה תוך כדי ויכוח ביניהם, שלמעשה איתן גינסבורג מטיח בו שמפלגת כחול לבן כן עומדת בהסכם והליכוד לא. אנחנו באמת בספק על הדבר הזה ספציפית, אבל מה שאנחנו כן יכולים להגיד, ששר מאוד בכיר אומר היום לחדשות 20, שר בכיר מהליכוד, אנחנו יודעים היטב שכאשר יש הרבה דיבורים על בחירות, שיש איזשהו דדליין, תמיד מוצאים את הפשרה. אגב, זה גם ככה קרה באוגוסט. ייתכן שבסופו של דבר אנחנו כן נראה את המועד הזה נדחה למרץ 21, שזה בעצם המפלט
המשפט האחרון של נתניהו להימנע מהרוטציה עם בני גנץ. מעניין. בואו נדבר על בעצם הוראה, הנחיה של היועץ, התשובה של היועץ המשפטי מנדלבליט היום לבג"ץ, שאומר צריך להוציא צו על תנאי לשר אמיר אוחנה למנות מפכ"ל משטרה. בואו נדבר על זה באופן ספציפי ועל מה זה אומר באופן כללי. כן, אז בהיבט המשפטי קטונתי, אבל זה מצטרף לעוד אמירה של מנדלבליט ובג"ץ, שלאחר שהם קראו למנות מנכ"ל למשרד המשפטים, עכשיו אומרים למנות מפכ"ל למשטרת ישראל. כן ראוי לציין שבאמת זה התפקיד הבכיר במדינת ישראל, שזמן רב מאוד לא מאויש, למעלה משנתיים יש ממלא מקום למשטרת ישראל ולא מפכ"ל. מפני ששני הצדדים לא מצליחים להגיע להסכמה על הזהות, או שאף אחד לא רוצה בכלל להביא את זה לדיון, כי כבר ברור ש... בין כחול לבן לבין הליכוד הייתה איזושהי הסכמה שהשר שבעצם מתמנה, אם זה למשרד לביטחון פנים, ימנה מפכ"ל, ואם זה שר המשפטים, הוא ימנה מנכ"ל למשרד המשפטים. במרוצת הסכסוך בין המפלגות בהסכם הקואליציוני, למעשה כל אחת מנסה לטרפד את המינויים שלה, כל אחת מאשימה את השנייה שהיא לא עומדת בהסכמים, אם כי בסבב המינויים האחרון, למעשה כחול לבן, מינתה שלושה מינויים של בכירים במשק הישראלי, אל מול שתיים מלבד במפלגת הליכוד. וכחול לבן מטרפדים בעצם את המינוי של אפי איתם, לדוגמה, כיושב ראש יד ושם, וזה גם שוב איזשהו ניסיון באמת להשיג כוח פוליטי על חשבון מה שאנחנו צריכים, שהמדינה הזאת תתפקד. לאמירה הזאת הם מצטרפים למפלגות באופוזיציה, אגב, שמתנגדות למינוי הזה, למרות שאפי איתם איש בעיניי מאוד ראוי לתפקיד. איש בעיניי, איש ראוי, נקודה. בואו נדבר על עוד נקודה אחת, בהמשך למה שהראל סגל חשף כאן בסיפור המרכזי. הוועדה שמינה בני גנץ לבדיקת נושא הצוללות הולכת ומתפרקת. הראל סגל דיבר כאן על אחת מחברות הוועדה שבעצם קיינה בתפקיד בתוך הזמן הנתון שעליו מדברים. ועכשיו הילך עוד ממש לפני שעות ספורות, חושפת עוד סיפור בעניין מיקי גנור. כן, אז למעשה באמת אראל סגל בסיפור המרכזי כאן חשף שיעל גריל, לשעבר בחירה במחלקת הרכש במשרד הביטחון, היא למעשה זאת שהיא חלק מהוועדה שאמורה לבדוק את הרכש שביצע משרד הביטחון, שזה ניגוד עניינים מוחלט לכאורה, והיום איילה חסון טוענת למעשה... אולי זה תנאי סף למינויים, קודם כל שיהיה לך ניגוד עניינים ואז נמנה אותך, כן, ככה זה נראה לאחרונה. פעם זה היה מאוד מצחיק, היום זה עצוב ומכעיס ומתסכל, כן. אז היום באמת איילה חסון, עיתונאית חדשות 13 למעשה, חושפת שיש עוד ניגוד עניינים, מיקי גנור, למעשה טוען שאנשים שנמצאים בתוך הוועדה, אותה ועדה, הוא קיים איתם קשר עסקי. ממה שאני מבין מהרחשים בעולם התקשורת, הסיפור הזה של ניגוד עניינים והבעייתיות של הוועדה, זה רק איזשהו משהו, פתח ראשוני. צפויים להיות עוד התפתחויות סביב הנושא הזה. אוקיי, אלאל ביטון רוזן, תודה רבה לך. בשמחה, בשמחה. כרגיל, לעונג לארח אותך. תודה רבה. אנחנו עכשיו להחלטה מעניינת של איחוד האמירויות, שלא לאפשר כניסה של אנשים ממדינות ערביות שכנות להם, בין השאר, איראן למשל, אולי זה די ברור, אבל גם אלג'יר או מקומות אחרים. איתנו בעניין הזה מנדי ספדי, ראש מרכז ספדי לדיפלומטיה בינלאומית, שלום לך. שלום. אז מדובר בעצם על ביטול של אשרות כניסה של תושבי מדינות מטעמים ביטחוניים. אני הייתי יכולה להבין אם איחוד האמירויות לא רוצים לאפשר לאיראנים לצורך העניין להגיע, בטח במצב הנוכחי, אבל זה לא רק, נכון? נכון, הצעד הזה הוא צעד מאוד מאוד חריג, ואם באמת היה מתייחס לסוריה למשל, שזה מדינת מלחמה, או לתימן, או ללוב, או לאיראן, היינו יכולים להעריך מה עומד מאחורי זה, אבל הוא מתרחב ומתרחב בצורה משמעותית, שזה מגיע גם לאלג'יר וגם לטורקיה, שזה דבר מאוד... אז קודם נבין את העניין עצמו, הם לא יאפשרו לאזרחים טורקים או מאלג'יר להיכנס בכלל לאיחוד האמירויות? לעת עתה כן, לא יאפשרו לכל מי שאין בידו כרגע אשרת כניסה. כאילו, מי תאריך היום, מי שיש לו אשרת כניסה, כן יכול להיכנס, אבל מי שאין לו אשרת כניסה, לא יכול... לא יש לו בקשות חדשות בעצם. בקשות חדשות, בוודאי. אבל
כאן אנחנו צריכים לבחון את הרקע ואת ההתרחשויות כדי שנוכל להבין למה האמירות עמדו ויצאו בהחלטה הזאת. קודם כל, היום יצאה הטיסה הראשונה מתל אביב לדובאי בטיסה ישירה. כן. ויש לנו כמעט שתי טיסות כל יום, שאני מצטרף לטיסה של יום שבת. נסיעה תודה. תודה. וכניסה של הרבה ישראלים היא גם צורכת הערכות ביטחונית. ובשמיני לחודש יש תערוכת הטכנולוגיה הגדולה שמשתתפים בה 25 מדינות. אוקיי, וזו תערוכה מאוד גדולה. אתה בעצם אומר, איחוד האמירויות עכשיו במומנטום של פתיחה לעולם, והם מאוד מאוד מבוקשים. ואולי מתוך העוצמה הזאת הם מסוגלים להגיד ל-13 מדינות ערביות, אתם, אין לכם כניסה אלינו עכשיו? גם כן, אבל הם גם לוקחים את מה שקרה בסעודיה ביום ההצדעה למלחמת העולם הראשונה, הפיגוע שהיה בג'דה, שזה סימן שיכול להיות שמישהו יעז ויעשה את זה גם באמירות. לכן הם רוצים למנוע אפשרות כזאת שביום, בשבוע החשוב הזה של שבוע הטכנולוגיה באמירות, לא יהיה להם מצב כזה שיקלעו לפיגוע טרור גדול. ואני גם חושב שהתיאום הביטחוני עם ישראל, שהוא מתחיל להיות יותר משמעותי ויותר הדוק, יש לו תרומה לנושא הזה. אז אם אנחנו עושים איזשהו זום אאוט, אתה אומר שחלוקת הגושים בתוך המדינות הערביות, בגלל ההסכם שלנו עם איחוד האמירויות, ואולי בזכות המטריה הביטחונית של ארצות הברית שהולכת ונעשית עבה יותר, יש פה איזו חלוקת גושים ברורה יותר ברורה. ודאי, היא ברורה יותר. אגב, למה אלג'יר? הופתעתי מאלג'יר. זהו, אנחנו מתייחסים כאן, ה-13 מדינות, אני שראיתי את איזה מדינות, באיזה מדינות מדובר, זה לרוב, זה מדינות שהן פרו-איראניות או נשלטות על ידי איראן, או מסופחות כן. בצורה זו או אחרת לאיראן, או מדינות שהתנגדו לנורמליזציה עם ישראל. כן. כמו טורקיה למשל, כן. אני לא מצאתי שום סיבה אחרת, חוץ מהוויכוח שהיה, או הריב שהיה בין המדינות על רקע הנורמליזציה, וזה שם את המזרח התיכון בפוקוס. צד אחד שהוא ציר הרשע, שהוא שייך לאיראן מצד אחד ולטורקיה. כן. כי כאן יש לנו שני ראשים כן. של ציר הרשע, אחד סוני ואחד שיעי, וציר שמחפש להגיע לשלום ונורמליזציה כן. וליציבות במזרח התיכון, וזה אחד שאנחנו הצטרפנו אליו, כן. או שאנחנו צירפנו אלינו כן. את המדינות הנורמליות. מעניין בהחלט, מנדי ספדי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. אנחנו חוזרים לגשם ולהצפות ביממה האחרונה בארץ. מיד נדבר איתך, סגן מפקד מחוז דן, בועז רקיע בכיבוי והצלה. שלום לך, אבל לפני כן, משה פדלון, ראש עיריית הרצליה, מצטרף אלינו, שלום. שלום לך, שלום לצופים. מה המצב אצלכם בעיר? רגוע, הכל בשליטה. יש לנו פה כוחות הצלה מצוינים. יש לנו עובדי עירייה שעמלו כל הלילה והבוקר. אבל היו אצלכם הצפות? בבקשה? היו אצלכם הצפות? הייתה בתחנת הרכבת ובעוד שתי שכונות, אבל כאמור, ברוך השם, נגמר בטוב, אין נפגעים, גשמי ברכה. אני רוצה לציין שמדובר בתופעה מאוד קיצונית. יש לנו אירועי גשם קצרים בעוצמות גדולות. רק בהרצליה, בעשר שעות ירדו 120 מילימטר גשם, ובשכנה ברמת השרון ירדו 150 מילימטר, כאשר הממוצע השנתי הוא 580 מילימטר גשם. כלומר, רבע מכמות הגשם ירדה בעשר שעות בממוצע, וזה ממוצע מאוד מאוד גבוה.
אני בא ואומר שצריך לערב ברמה הלאומית. על זה אני רוצה לשאול אותך, בסופו של דבר... בנושא האקלים. כן, אז אני רוצה לשאול אותך, בסופו של דבר הרשויות הן אלה שאחראיות על ההיערכויות לתקופות כאלה, על הניקוז. איך אתם נערכים, בלי לדבר עכשיו על הרמה הלאומית, ברשות שלך? ברשותך, אנחנו מחודש אוגוסט פותחים את כל הניקוזים ברחבי העיר. אנחנו השקענו בשנה האחרונה עשרות מיליונים בשדרוג מערכות הניקוז. אני אומר, ברמה הלאומית צריך לשדרג את כל מדינת ישראל, אותם צינורות ניקוז של שנות ה-50-60, לא עונים לצרכים של הצפות של השנים האחרונות. ולמה זה לא צריך להיות בטיפול של הרשויות המקומיות? וגם בקיץ. וצריך לערך מה שנקרא לשינוי האקלים. כן, משה, למה זה לא צריך להיות בטיפול של הרשויות המקומיות? אולי קל לזרוק אחריות על המדינה. לא. תראי, אנחנו משקיעים, אבל מדובר ביעד לאומי, בהשקעה של מיליארדים רבים. מיליארדים רבים צריך להשקיע בדברים האלה. ורשות מקומית קשה לה לקחת את הכל עליה. כן צריכה להיות שותפות עם המדינה. אנחנו, רשות איתנה, יכולים להתמודד עם זה, אבל ישנם רשויות מוחלשות שצריכים לסייע להן בתחום של הגדלת צינורות הניקוז. כן. אני רוצה להודות לך בשלב הזה, ואולי תרצה לסיום להגיד כמה מילים לתושבי העיר שלך. אם יש מקומות מסוימים מועדים לפורענות, מאיפה להתרחק? אנחנו נמצאים שם, כוחות ההצלה יחד עם עובדי עירייה נמצאים במקום ונותנים טיפול מיטבי. אני אומר שוב, הכל בשליטה, ואני רוצה להודות לכל כוחות הביטחון, מד"א, כיבוי, משטרה, על שיתוף הפעולה המדהים שהיה בינינו. תודה רבה. משה פדלון, ראש עיריית הרצליה, ושוב שלום לך בועז רקי, סגן מפקד מחוז דן בכיבוי והצלה. קודם כל, אומנם ירדו הרבה גשמים, אבל אנחנו זוכרים גם משנה שעברה, גם אירוע מאוד מאוד קשה בתל אביב עם זוג שטבע למוות בהצפה. איך אתה רואה את זה מנקודת מבטכם? אתם צריכים כבר להתערב אחרי שזה קרה, אבל אפשר להקדים רפואה למכה, לא? תראי, הנוסחה פה להצלחה היא הערכות מוקדמת. הערכות תלויה בהתראות מוקדמות מטאורולוגיות שיוכלו להתריע. גם מנקודת מבטנו... לא ידעתם? ידענו. חד משמעית ידענו. והאירוע של היום, על אף היותו אירוע קשה חריג, הסתיים בהצלחה, ללא נפגעים, ללא סכנה לחיי אדם, עם פריסה נכונה שלנו, שבזכותה קיבלו כולם מענה מהיר ומציל חיים. אבל האירועים האלה יש פוטנציאל סכנה ממשי ואמיתי. אנחנו הקמנו חטיבת מודיעין שמנטרת את ההתראות, שיודעת למפות ולנתח את השטח ולהתקן אותנו או לתמוך בהחלטה שלנו היכן לפרוס את הכוחות. הכוחות שלנו פרוסים משעות הלילה, טיפלו במאות אירועים. 150 האירועים האלה זה אירועי הצפות אורבניות בתוך הערים, של הצפות בחניונים, במעליות, בגני ילדים, בכלי רכב. והפריסה שלנו עם יחידות החילוץ גרמה למענה מהיר, לחילוץ בערים הרצליה ועוד השרון של 50 ילדים ואזרחים מתוך אזורי סכנה. כן, אני זוכרת באירוע הקשה הקודם שהזכרתי שהייתה קבעית לא רחוק, אבל הם לא היו כאלה שיכולים עכשיו לצלול ולעשות פעולות שצריך כדי להציל את אותם שניים. אז אני רוצה לשאול אם... מאז התרחבתם, אם יש יותר צוללנים, אם יש יותר אפשרויות לסיוע? הלקחים העיקריים שהופקו מאירועי רביעי לינואר 2020, האירועים הקשים של הרביעי בינואר, מבחינתנו הם בעיקר הקמה של חטיבת מודיעין, שתיתן התראות מקדימות ודיגום לפריסת כוחות נכונה של הכוחות שלנו בשטח בזמן אמת, הרחבה והתעצמות של מוקדי השליטה שלנו, המשלטים, באמצעים טכנולוגיים שיוכלו להכיל כמות אדירה של טלפונים שנכנסים בעת ובעונה אחת. כן, נכון, גם זה הייתה אז בעיה. נכון, כי בסוף גם לתשתיות עירניות של חלחול וניקוז מי גשמים, וגם למשלט של כוחות חירום והצלה בכל העולם, דרך אגב, יש קיבולת. ואם אתה נערך לקיבולת מסוימת ובגלל אירוע חריג ויוצא דופן, הקיבולת שנכנס הרבה יותר גבוהה, אתה בבעיה. ולכן אלה הלקחים המרכזיים שהופקו. האירועים היום הם עם פוטנציאל סכנה אמיתי, אבל הסתיימו בטוב. דרך אגב, לצד ההרגעה הזו, אנחנו גם אומרים, הצפי הוא להמשך גשמים, ואפילו נכנסות התראות על שיטפונות, ולא דומה שיטפון בנחל מחוץ לעיר להצפה אורבנית, כמו שחווינו היום בתוך הערים, ואנחנו מחדדים את ההנחיות שלנו כי המודעות והציות להנחיות הוא מציל חיים. אז בוא נגיד באמת בנקודות.
כמה נקודות? אז שיטפון, נמנעים, מתרחקים, לא מתפתים לעבור, לא מתגרים בגורל, לכל החובבים שבכל זאת רוצים לראות, ממקודה גבוהה, מתצפית ולא מקרבה. שלוליות במתאר האורבני לא נכנסים, אי אפשר לעמוד את עומקן, וכל התווך התת-קרקעי שבאזורים מועדים לסכנה, שעלול להיות מוצף ומוצפים מדי שנה, מעליות, חניונים, דירות בתת-קרקע, פשוט לעלות למקומות גבוהים ולחכות לשוך הסערה, וכמובן לחייג לשירותי הכבאות והצלה 102 בכל מקרה של מצוקה. סגן מפקד מחוז דן בועז רקיע, תודה רבה שהיית איתנו, ושיהיו גשמי ברכה. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. יופי שחזרתם אלינו, כי איתנו חברת הכנסת טלי פלוסקוב, הליכוד, שלום. שלום, ערב טוב. אז הצעת חוק שאת מניחה אתמול מבקשת למנוע ממי שהזדהה עם מעשי טרור להתמודד בבחירות. מה הוביל אותך לזה? את יודעת שבחוק היסוד של הכנסת יש סעיף 7א שאומר שמי שתומך בטרוריסטים, מי שתומך ויוצא נגד מדינת ישראל, לא יכול להתמודד לכנסת. אבל הנה אנחנו רואים את זה קורה שוב ושוב, וועדת הבחירות צודקת, מאשרת. צודקת. אבל יש חוק כזה, זאת אומרת, יש לנו לפחות כלי שאנחנו יכולים להילחם את זה ולנסות להשפיע על כך שאנשים האלה לא יהיו בכנסת. זה שבית משפט העליון מתערב ומוצא החלטות, זה כבר צד אחר, אבל בואו נדבר קודם כל שיהיה לנו ביד חוק. מה אני רואה, מה קורה אצלנו בשלטון המקומי, במוניציפלי? אני רואה אנשים לדוגמה, ראש מועצת שפרם, נכנס לבית חולים לבקר את אותו מחבל שישב בכלא 12 שנה, נכנס לשם, בירך אותו, נתן לו תעודת הוקרה, מה הוא רק לא עשה בשבילו? וזה כאילו הכל בסדר. את יודעת איפה אני התחלתי לראות את הדברים האלה? אני הרי יושבת בוועדת האתיקה היום בכנסת. ואז אני רואה קובלנות או תלונות של האזרחים שמגיעים אלינו, ומעלים סוגיות כאלה ואחרות, והיועצות משפטיות של הוועדה אומרת, אין פה אווירה. אין פה אווירה על החוק, ולכן אנחנו בעצם לא יכולים. כלומר, ברשויות המקומיות, בן אדם שנמצא ברשות המקומית... אין אווירה. והסיפור הוא, אם הוא היה תומך טרור, אז כמובן זאת עבירה פלילית. העניין הוא שהוא מביע איזושהי הזדהות עם מעשה טרור. שרה, יש לנו חבר מועצה בחיפה, שעוד מעט היה צריך להיות סגן ראש העיר. הוא לא מסתיר את הדעותיו. הוא אומר שהוא תומך בחמאס, והוא תומך בחיזבאללה, והכל בסדר. והוא נמצא בשלטון המקומי אצלנו במדינת ישראל. אני אמרתי דבר כזה, כשאני רואה גם רשימה משותפת, כשראש הממשלה נואם, והם יוצאים בהפגנתיות מאולם הכנסת, זה פוגע בי. ואני אומרת, הוא ראש הממשלה שלי, בדיוק okay, כמו שהוא ראש הממשלה שלכם. אוקיי, אבל זה את יכולה להכניס תחת חופש הביטוי. לא, אנחנו צריכים לאחד את זה. אבל אם באמת מדובר באנשים שמזדהים, כמו שאת אומרת, עם טרור, אז טוב שהתעוררנו, ואולי יהיה נכון, חקיקה. נכון, נכון. וזה כמובן צריך לעבור עוד שלבים. אני פשוט לא רוצה שהם יתפסו עמדות שיכולות להשפיע על עמדה של אנשים האחרים. אוקיי, okay, עכשיו נשאר לנו ממש דקה, אז אני רוצה לשאול אותך, את יושבת ראש מטה דוברי רוסית בליכוד. נכון. אנחנו הולכים לקראת בחירות, ככה זה נראה, איך אתם נערכים, והאם את מודאגת ממה שליברמן עושה מבחוץ? תראה, ליברמן עושה עבודה מאוד מלוכלכת. הוא בעצם מחמם את הציבור דוברי הרוסית נגד הקבוצה של אנשים עם כיפה על הראש, ולא חשוב לאיזה קבוצה הם שייכים. אנחנו בליכוד מאוד לא אוהבים את זה, ומתמודדים עם זה מאוד קשה, ומתחילים להסביר לציבור שאנחנו פה במדינת ישראל, ומדינת ישראל קיבלה אותנו כאן, וקיבלה אותנו יפה, ואנחנו, יש לנו פה להעריך, ואנחנו כולנו עם יהודי, ואנחנו צריכים לכבד אחד את השני, ואנחנו לוחצים על כך שיותר ויותר ידברו על ההיסטוריה של מדינת ישראל, על התרבות, על המסורת, כדי שכמה שיותר אנשים יתחברו. הליכוד, המתה דוברי רוסית בליכוד, יש לנו קבוצה מאוד גדולה, ומצטרפים כל הזמן אנשים חדשים, ואני מנצלת את הבמה של ערוץ ה-20. בואו אלינו, בואו אלינו, יש לנו המון אהבה. למרות שעוד לא הגענו לקמפיין, חברת הכנסת טלי פלוסקוב, תודה רבה שהיית איתנו, תודה לך. אנחנו עכשיו לאשקלון, תקלה במתקן קצה, הביאה לריח חריף באזור, תושבים מתלוננים על קשיי נשימה, כאבי ראש והקאות. מצטרפת אלינו מיטל אמיתי, מנכ"לית איגוד ערים אשקלון, שלום. ערב טוב, שרה. אז מה אתם יודעים כרגע, מה גרם לריח הזה? ערב טוב, שרה, שלום. מה אתם יודעים, מה גרם לריח?
טוב, קודם כל, החל משעות הבוקר המוקדמות, 6 בבוקר, התחילו להגיע אלינו פניות של תושבים שהתלוננו על מטרדי ריח דלק, ריח חריף מאוד בכל רחבי העיר אשקלון. התושבים ציינו שהם חשו בתחושות של, כמו שאמרת, בחילות, כאבי ראש, סחרחורות. וממה זה נובע? מה בדקתם? אנחנו ככל הנראה, המפגע נגרע מדליפה של דלק שכנראה, שכרגע לא ידוע סיבות הדליפה. כמובן מיד, מרגע שהדבר הזה נודע לנו, יצאו פקחי האיגוד למקום, למקור הריח, למתחם קצא, לחוות הדלקים. גם אני באופן אישי יצאתי לשם. במהלך האירוע נמדדו בתחנות הניטור שלנו, שמחוברות למרכז הבקרה של האיגוד, חריגות באיכות האוויר. כתוצאה מכך אנחנו הוצאנו הנחיות לתושבים, לתושבי אשקלון, להימנע מלצאת החוצה, לסגור את החלונות ולהימנע מפעילות גופנית מאומצת. אוקיי, עכשיו, זה סיפור חמור, כלומר, העובדה שדליפה כזאת יכולה לעשות זיהום אוויר כל כך משמעותי לכל כך הרבה אנשים, אסור שיחזור על עצמו. מה את יודעת על הרגולציה או על מה שבעצם אפשר לתקלה כל כך חמורה? אוקיי, אז האירוע עדיין נבדק ונחקר. אנחנו כמובן מבטיחים להביא לידיעת הציבור את המסקנות שלנו ואת ההמלצות האופרטיביות שלנו כדי למנוע אירועים מהסוג הזה. אנחנו פנינו לפני כמה דקות, אני כתבתי מכתב למנכ״ל המשרד להגנת הסביבה ולמנהל המחוז להגנת הסביבה לפתוח בחקירה נגד חברת קצא ולעדכן את התנאים ברישיון עסק, את התנאים הסביבתיים, באמת כדי למנוע אירועים מהסוג הזה, כדי להגן על בריאות התושבים. כן. אני באופן אישי רואה את האירוע בחומרה, אני חושבת שאירוע מהסוג הזה לא צריך לקרות. בוודאי. בטח לא בחברה כמו קצא, שבוודאי יש לה את כל היכולת המקצועית להימנע מהאירועים מהסוג הזה. בהחלט. אוקיי, נסתפק בזה. מיטל עמיתי, מנכ"לית איגוד ערים אשקלון, תודה רבה לך. כל טוב, להתראות. לעניין הבא, האם יונתן פולארד שאנחנו מחכים לבוא מתכוון להגיע ארצה בקרוב, והאם הוא גם מתכוון להיכנס לפוליטיקה? איתנו עורכת הדין ניצן הדרשן לייטנר, שבין השאר גם מייצגת את פולארד. שלום לך. ערב טוב, שרה. מתי שוחחת איתו לאחרונה? אתמול. למעשה אנחנו משוחחים כל יום. מה הכוונות הקרובות שלו? מה הם מתכננים לעשות, בני הזוג? אז תראי, מצב בריאותו של רעייתו איננו טוב, אנחנו יודעים. המגמה כעת היא לעלות לארץ, אבל לפני כן לעשות סידורים מתאימים שיוכלו לטפל ברעייתו אסתר כאן בארץ, להעביר את כובד המשקל לירושלים, זה המקום שבו הם מתכוונים להתגורר. ולהתחיל חיים חדשים, לשים מעט את העבר מאחוריהם ולפתוח במיזמים, ויש לג'ונתן רעיונות מדהימים בתחום הטכנולוגיה, שהוא רוצה לשתף את הציבור הישראלי, את המדינה. אני חושבת שיש לו תוכניות מאוד מאוד טובות בתחום הזה, והוא רוצה לתרום למדינה. בין השאר, שמעתי שאולי הוא שוקל אפילו להיות חלק מהפוליטיקה הישראלית, נכון? לא, אז זו איזושהי שמועה. לא, בפירוש לא. הוא רוצה... תראי, ג'ונתן בחור מבריק מהשיחות שלי איתו ומהדיבורים שיש לנו. אני מתרשמת שהוא בן אדם מאוד אינטליגנט, מאוד חכם. ומהרעיונות שיש לו, אני לא רוצה לפרד אותם, משום שאני לא רוצה לגנוב לו את ההצגה. וכשהוא יגיע הנה, הוא תינתן לו הבמה והוא יפרוס אותם. רעיונות מדהימים בתחום הטכנולוגי שהמדינה תוכל ליהנות מהם. אבל במקביל הוא רוצה סוף סוף לנהל חיים פרטיים, שקטים. רגע, זה לא את שאמרת שהוא שוקל גם להיכנס לפוליטיקה? לא. לא אמרת את זה. אוקיי. לא עלה לפרק. אוקיי. אני מבינה שבעצם מבחינת הרשויות בארצות הברית הכל פתוח, מדובר רק בהתארגנות שלהם.
מישהו מסייע להם להיקלט כאן בארץ? אז כן, הם נמצאים בקשר עם אנשים כאן בארץ, עם רופאים מסוימים שיכולים לעזור. הנושא הוא מאוד מאוד עדין, מאוד מאוד רגיש. אנחנו לא נפרט אותו, אבל צריכים את האנשים המומחים ביותר בתחום. במקביל לכך אנחנו נמצאים וכמובן במגעים רשמיים כאלה ואחרים בשביל לנסות ולהגיע בצורה טובה, ראויה, לעיר הקודש. יפה. עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר שמייצגת את יונתן פולארד, תודה רבה שהיית איתנו, ואנחנו כמובן מחכים לשמוע בשורות טובות. אגב, הוא אמר לך משהו על מה שאהוד אולמרט אמר עליו? שמבחינתו זה בסדר שהוא יישאר? תשמעים. הלשונות הטובות האלה הן בכל מקום. לצערי, זקנתו של פולארד, של אולמרט, מביישת את צעירותו. אבל גם בצעירותו אני חושבת שהוא לא היה מי יודע מה. אחרי הכל פה, אולמרט היה חלק... Okay. לא, אני אומרת את זה לא ביחס כללי, אני לא מאלה שמבקרים, אבל גם okay. הוא היה בכנסת, בממשלה, כשקרתה כל הפרשה, וכראש ממשלה לבוא ולהגיד עכשיו, פולארד עשה מה שהוא עשה, ממש לא לעניין. נסתפק בזה. עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו עכשיו לפרסומות, מיד אחר כך הולך להיות כאן שיר מאוד מאוד מרגש של יוצר שעשה יחד עם תלמידי חינוך מיוחד שיר ביחד, אז אל תלכו לשום מקום, כבר חוזרים. אנחנו נסיים את התוכנית ואת השבוע הזה עם משהו לנשמה. איתנו שלושה אנשים מופלאים, קובי עובד, שלום, שלום אומן בכלל. ויוצר וביבליותרפיסט, מאיר בן דרור, שלום. אומן ויוצר ומלווה מוזיקלי, וטל יעקב מבית ספר חטיבת שלום בפתח תקווה, שלום. שלום. איזה כיף שאתם כאן, ואתם עם פרויקט מדהים. קובי, אתה בעצם הבאת את הלימודים שלך ואת ה... יצירה שלך, שאתה בעצמך יוצר, לתוך בית הספר, בית ספר של חינוך מיוחד, והבאתם בעצם יצירה משלכם משותפת. נכון. אז קודם כל מדובר בממד שלום, חטיבת שלום, בפתח תקווה. כבוד. כבוד. וזכינו לעשות פרויקט פשוט מרגש, שהוא נמשך לאורך כל השנה, ובסופו אנחנו בעצם הוצאנו יצירה לעולם. שיר שנקרא לכתוב עולם. לכתוב עולם, בדיוק. מדהים. טל, כן. קודם כל, איזה כיף לכם. למרות הקורונה, היה לכם בית ספר, נכון? נכון. ואז יכולת לפגוש גם את קובי. כן. מה עשיתם ביחד בעצם? עשינו מין כזה פרויקט כזה של ערבות הדדית, שכאילו, זה מאוד כיף הפרויקט הזה. עשינו גם הקלטות של זה, גם את הכתיבה. גם אני כאלה. עשיתם גם כתיבה, גם שרתם, אני מניחה. כן, גם שרתם. והקלטתם. כן, וגם עשינו את הקליפ של הנכתב העולם הזה. כן. וזהו. אתה תמיד אהבת מוזיקה? מאוד. או שבזכות עכשיו קובי פתאום גילה לך העולם שלא הכרת? אני עדיין אוהב מוזיקה, בלי קשר. בלי קשר, אתה אוהב מוזיקה. ומה השיעורים האלה נותנים לך? כוחות. כן? כן, כוחות. תסביר למה. כי אני אוהב כאילו לכתוב בעיקר, כי זה נותן לי כוח, נותן לי השראה, זה עושה לי טוב על נשמה. גם כאילו שאני עציר ושמח, משהו כזה, אז אני כותב. זה הדרך שלך לפרוק. כן? זה בדיוק העניין של ביבליותרפיה. נכון. ואני כל כך שמחתי לראות שאת הכלים האלה שלמדנו במסגרת הסדנה, הם יכלו ליישם. טלי, אני מספר ברשותך, שמדי פעם היה ניגש אליי כך עם הפלאפון והמראה לי דברים שהוא היה כותב, ושנתן לו הרבה כוח להתמודד גם בתקופת הקורונה, וגם כשהוא היה הוא עם עצמו. והוא כתב, הוא למד את הכלי הזה להשתמש בו, והוא משתמש בזה כמעט באופן שבועי. מה זה נתן לך? וואו, שאלה טובה. האמת היא שבאמת אני הגעתי באמת מחוץ לארץ, כשאני פגשתי אותם בעצם, לפני שאני פגשתי אותם אני גרתי באוסטרליה, ואני התגלגלתי לארץ בעקבות פטירת אבא שלי. כן, היית נראה לי קצת אוסטרלי כזה. אז משם. אבל לצערי נאלצתי להגיע כי אבא שלי חלה ונפטר,
אבל אני מאוד מאוד שמחתי שגם יצא משהו מבורך מההגעה שלי חזרה לארץ, בלי שתכננתי, שהכרתי בעצם את החבר'ה המופלאים האלה, ועשינו המון פרויקטים. זה אחד מתוך הפרויקטים שאנחנו עושים בבית הספר שלנו. עשינו גם תחנת שידור, תחנת רדיו, התחלנו השבוע, ג'ינגלים, טל הנחה את זה השבוע. מגניב. כן. מה אתה עושה שם בעצם? בתחנת רדיו? אני כאילו, המנחה שם כאילו מראיין אנשים, גם מוזיקה, כל מיני כאלה. זה כיף, מאוד כיף. וואו, נשמע נהדר. אז הגעת, עזבת את הקריירה המוזיקלית שלך באוסטרליה, בנסיבות שאני מצטערת עליהם, ומצאת מקום חדש. אתה יודע, היום אין במות כל כך. נכון. אז זאת התקופה ליצור, ומצאת לך, נדמה לי, שותפים מופלאים. ממש ככה, ובאמת גם אנחנו עושים פעולות שונות. זו אחת הפעולות שעשינו, וגם שהתחלנו את הפרויקט הזה שנכתוב עולם, זה היה קודם כל עבור לתת כוח אחד לשני, ובסופו של דבר, התלמידים קיבלו מספיק כוחות, והרגשנו שיש משהו שאפשר להביא אותו גם לעולם, אז התחלנו לחשוב, רגע, אולי אפשר להוציא קליפ, אולי אפשר להוציא שיר החוצה. טל, אתה רוצה לעשות להקה ממש רצינית, שאתם תופיעו בארץ, בעולם? אולי. אני לא יודע, אבל אולי, נראה. זה יכול להיות. כן. כבר יש תקדימים כאלה. כן, נכון. אז אולי נשמע את מה שחלק, אוקיי. חלק קטן אז, ממה שעשה. אז אולי אנחנו, אתה רוצה את הפזמון שנעשה ביחד? אוקיי. עם התנועות שנכתוב עולם. יש גם תנועות שמלוות את הפזמון. את הפזמון. בוא נעשה את הפזמון. אתה רוצה להקריא גם את מה שאתה אולי כתבת? הרי כל אחד כתב קטע. ישבתי עם כל אחד בנפרד, ישבנו גם בתור קבוצה, אבל גם ישבתי עם כל תלמיד בנפרד. אתה רוצה להקריא את הקטע שאתה כתבת אולי? מה אתה אומר? אני ממש אשמח. כן, אני מאוד רוצה. יאללה. רוצה לעוף אל השמיים ולצלול לתוך המים, לראות שקוף כולם חיים כמו אחים. מקסים. ונשאיר את הפזמון ביחד, מה אתה? כן. בואו נשאיר את הפזמון ביחד. נכתוב עולם, ניצור בו טוב יותר. עבורך, עבורי, אתה ערב לגורלי. יש כאן כוח יחד, אם תיתן תגלה כמה יש. בוא נתקן עולם, עבורך, עבורי. מקסים, איזה יופי. תודה רבה. תודה רבה. מה אנחנו עושים עם מה נשמע עם הגיטרה? מפרויקט לפרויקט, אז באמת, כשהגעתי כאן לארץ, אז מצאתי המון המון כוחות, גם עבורי, עבורך עבורי, גם לעבוד איתם, וגם אני עצמי קיבלתי הרבה כוחות גם לעבוד עם החבר'ה המדהימים האלה. ואחד הדברים, הפרויקטים השונים שהתחלתי בארץ מאז שחזרתי, זה היה בעצם שפגשתי את מאיר בן דרור, ובנסיבות שוב, הוא הגיע לשיר לאבא שלי בתקופה שהוא חלה עם הגידול בראש, אז מאיר פשוט התנדב והגיע לשיר לאבא שלי. כמעט כל שבוע, וזה השיר האחרון שבעצם שרנו לאבא שלי, שזה השכיבנו, שלא ידענו שהולכים להשכיב אותו בעצם מנוחת עולמים, אבל החלטנו לקחת את זה למקום של חיים, של שמחה, ומאז גם אנחנו הקמנו גם מרכב, אני ומאיר, אז לקחנו את כל הנסיבות למקום של חיים ושל צמיחה, והשיר שאנחנו החלטנו גם להוציא את השיר הזה בתקופת סוכות, גם בהקשר של התקופה הזאת, של השיר מדבר, הטקסט של התפילה, של תפילת השכיבנו, זה לשמור מדבר, חרב, מגפה, וכל מה שאנחנו מכירים ומתמודדים עם התקופה הזאת. אז אנחנו רוצים לקחת את השיר הזה לכיוון של, באמת, של תפילה ותקווה לימים הרבה יותר טובים. וואו. עבורנו, עבור מורת. כולם. תודה. תודה נשמע. רבה. השכיבנו. Oh.
שלומך ותקנינו בעצה טובה מלפניך והושיענו באמת, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו היינו קהל מאוד אוהד, ואני בטוחה שגם בבית. תודה רבה, קובי עובד, מאיר בן דרור. תודה רבה לך, טל יעקב, שהגעת, ותודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן שוב ביום ראשון. שיהיה לכם ערב טוב. שבת שלום. להתראות.